נמצאת בחדר פיצי, 2.5 מטר על 2.5 מטר. שני אנשים, אני ומחבל, שמסתכל עליי 24/7, בוחן אותי. יש פחד להיאנס. יש פחד... שיקח את הנשק שלו ויצפוק לך איזה כדור בראש פתאום. החדר היה סגור, היו זרוקים לי אוכל פעם ביום, הימים שלו. הילדים פותחים את הדלת, מסתכלים, מדברים עלייך, צוחקים עלייך. היה איזה פעם אחת שהילד שלו הקטן, הילד קטן בן 10, בגיל של אחותי, נכנס לחדר עם שקית ממתקים, הביא לו, בא אליי, פתח את השקית, סגר והלך. כאילו זה... זה על, כאילו, על הרוע. כמה רע. מסתכלים עלייך כאילו את איזה חיה. מפחדת שכל רגע יקרה איזה משהו פתאום, שתיגע בך, ש... הוא עושה משהו כזה? רק מהסיבה הפשוטה שאשתו הייתה מחוץ לחדר. אבל סביר להניח שאם היינו לבד, סיכוי גדול שהיה קורה משהו. ואיך אשתו, אגב, מגיבה לסיטואציה הזאת? אשתו לא יכלה לסבול את העובדה שאני נמצאת איתו בחדר לבד עם בעלה. קנאה. ואיך זה בא לידי ביטוי? אתה נכנסת פעם בכמה ימים, דברת איתו, מביאה לו אוכל, מביאה לו קפה, תה, אתה יודע. ולך כלום? לא. היו ימים שהיא לא הייתה נותנת לי לאכול. בכלל? בכלל. אני לא ראיתי אור יום כל ה-54 ימים האלה. בכלל? לא. וגם הגוף שלי לא זז. היה לי קשה ללכת. הרגליים שלי רעדו. מקלחת? בחלומות. איזה מקלחת. צריך לישון שם? אולי שעה בלילה. אי אפשר לישון שחמאס יושב מולך ובועה בך. היו פעמים שאומרים לי, מחר את חוזרת לישראל, תתכונני, הייתי קמה בבוקר, מחכה, שמישהו יגיד לי משהו, ייקח אותי. ואז הבא אמר לי, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע. מבסוט. חושב שזה מצחיק. בדרך חזרה הביתה, אנשי התעמולה של חמאס מצלמים גם את הסרטון הזה. People very good, very kind to me. כולו תמם, food good and the kindness and everything good. אתה יודע, את השנייה לפני החזרה הביתה בא אליך חמאסניק עם מצלמה לפנים. אומר לי, תגידי שהאנשים בעזה נחמדים, תגידי מילים טובות, מה אני אגיד לו, אתם חרות? אם הייתי מעמיד את המצלמה שם והיית אומרת באמת מה שאת מרגישה. רוצה לנבל את הפה. אבל אין שם אזרח אחד תמים. אין שם, זה לא קיים.